היי, אני גל, ובחרתי להדריך דווקא השנה, כי הרגשתי שזה הזמן לעשות משהו. לא רק לדבר על שינוי, אלא לעשות אותו. אני אוהבת את החניכים שלי. אני רוצה להיות מישהי שיזכרו. אבל מאז המלחמה, משהו השתנה. כל כך הרבה מדריכים נכנסו לתפקיד עם שליחות, ומה שאנחנו פוגשים בשטח זה נוער שפשוט לא פנוי לזה. לפעמים זה מרגיש כאילו אני פשוט מעבירה זמן. הפעולות לא זורמות, אני מאלתרת כל שבוע, והם לא באמת מקשיבים. מרגיש שהם מסתדרים גם בלעדיי. ומה שהכי מפחיד אותי, זה שאם זה ימשיך ככה, לא יישארו פה תנועות נוער, שאף אחד לא ירצה לבוא. ואז גיליתי את בלופ, אפליקציה שעוזרת לי עם החניכים בשטח. כשהתחלתי עם בלופ, היא ביקשה ממני להגדיר מטרות לשנה. לא הבנתי מה קשור מטרות ועוד לשנה, אבל חשבתי על הקבוצה שלי. הם בקושי מדברים. כל אחד והטלפון שלו. עברתי על רשימת המטרות, ובלופ הציע לי את מרחב בטוח. אז קראתי את ההסבר, ופתאום זה התחבר לי. זה בדיוק מה שהיה חסר לקבוצה שלי. נכנסתי לבנות את הפעולה הראשונה שלי עם בלופ. בלופ הציע לי פעולה בסגנון בית קפה. מחלקים את הקבוצה על שולחנות קטנים, וכל זוג חניכים מדבר לפי כרטיסיות של נושאים. זה היה נראה לי מגניב, והרגשתי שזה יכול לפתוח משהו. בהתחלה זה היה שקט ומאוסס, ואז תמר הקריאה טיפ שמישהו השאיר לה, והוסיפה משהו אישי. פתאום נהיה שקט של הקשבה. ומשם זה פשוט זרם. אחרי הפעולה קיבלתי תזכורת מבלופ לסכם את הפעולה. הזנתי כמה חניכים הגיעו, את הרגע עם תמר, ואיך הלך עם המטרות. במרחב בטוח הלך לי מעולה. בסוף אני רואה איך אני מתקדמת לפי המדדים שלי. לחצתי על סיימתי, ואז קפצה לי מדליה שעמדתי ביד של מרחב בטוח. כאילו האפליקציה אומרת לי, ראינו אותך. זה לא סתם עוד פעולה. מאז שהתחלתי להשתמש בבלופ, אני מרגישה שאני סוף סוף בלופ. יש אפליקציה שבנויה באמת בשביל מדריכים כמוני, עם כל המורכבות שבשטח. וזה גורם לי להאמין שאולי באמת יש עתיד לתנועות הנוער. שאם נדע לתמוך נכון, זה יחזיק ויצמח.